איזבל! איזבל, מה שלומך? טוב, תודה, ואת? נפלא. איזבל, את לא יודעת מה קרה לי אתמול. עשיתי תסרוקת מיוחדת כדי שמשה ישים לב אליי. בעודי פוסעת לעבר חדר המוסיקה... חדר המוזיקה נסגר לפני 20 שנה. אז התבטל שיעור חלילית, אבל קבעתי עם חבצלת ב3. חבצלת נפטרה. נפטרה? מתי? לפני 20 שנה. הסוכריות גמרו אותה. סוכריות? איזה סוכריות? מה זה היה? M&M. יש לך משהו בעין? אוי, שנו באמת. מה זה האיחורים הללו? איפה כולם? אם בארזים נפלה שלבת, מה יעשו אזובי הקיר? כשאני הייתי בבוסמת, זה היה אחרת לגמרי. לא היו כל האיחורים הללו. לא היו. זה תמיד ככה. כשאני מקדימה, כולם מחליטים לאחר. חבצלת נפטר, אני לא מאמינה. שבו. הייתי בישיבה על דוח דוברת, ואני לא רוצה להרחיב על זה. אני אסכם לכן בקצרה. אתן רוצות שאני אסכם לכן בקצרה? אני לא רואה ידיים. פשוט עברתי על החומר. האיחורים האלה זה לא יעלה על הדעת. בבוסמת לא היו כל האיחורים האלה, זה משהו קטסטרופה. מה, באמת? לא התכוונתי לאחר. איזבל, אבל זה לא את איחרת. גם את איחרת. תרדי ל50. מה? אבל למה? עכשיו. אפשר להיכנס? מה הפעם, נחמן? תחזרי למקום, את מגעילה אותי. נתקעה לי הציצית בדלת של האוטו. אבל אין לך אוטו. נכון. עונש, עונש, עונש. תרים את דוח דוברת 50 פעמים. אבל זה נורא כבד. כבד? אין בעיה. תרים את ישראל 50 פעמים. וואו, עבר כל כך הרבה זמן מאז הפעם האחרונה בה מישהו הרים אותי. את שומעת את זה? פה נחמן, פה. פה. יפה. 1, 2, 3. 1. נפלא. זה לא מה שאתה חושב. מה, לא? לא תאמינו מה עשיתי כרגע. עשית ממוצע ציוני. נכון. ובגלל התלמידים המצטיינים שיש לנו בורד ביאליק, שלהם הצטרפו גם תלמידים מקריית קיים, מקריית מוצקין, מרודמן. רגע, בואו נהיה ריאליים. הרי לא הגיעו תלמידים מצטיינים מרודמן. ממוצע ציונים שואף להיות 90. אל תדאגי, אני אדבר עם המפקחת שיעלו את זה ל100. משה, מה לגבי ממוצע זכאים לבגרויות בקריות האחרות? אני לא רוצה להקשיב לזה. זה הכל שטויות. רכילויות של עיתונים. אני לא מאמין לזה. לא שמעת שעקפו את אורט ביאליק בממוצע? זה לא נכון. אתה מכחיש. אני מכחיש, זה לא נכון. מה אם אני אגיד לך שזה כן נכון? זה לא נכון. זה כן נכון. זה לא נכון. זה כן נכון. תחזיק אותי, אני מטורף. זה לא נכון. זה כן נכון. זה לא נכון. זה לא נכון. זה כן נכון. זה כתוב בעיתון. זה לא נכון, וזה לא נכון. שבו. חבר'ה, בואו אני אסביר לכם. זה היה יישובי, זה לא היה בית ספרי. תלמידים שלומדים אצלנו מעלים את ממוצע הבגרויות בקריות האחרות, זה הכל. בכל אופן, האיחורים האלה לא מקובלים עליי. מה, אני הכרתי? לא! אנחנו הקדמנו! לפינה. אבל אני המנהל.
בינתיים, משה. בינתיים. הנושא לא פתוח לדיון, גש. דוח דוברת! שבו. ציצית לוהטת 27. אני מארגנת הפגנת ענק! פאקינג וודסטוק! גברת פופרס, מרי פופרס. זבל. למה היא זבל? אני זבל? למה כולם שונאים אותי? תמיד קונספירציות נגדי. אם לא רוצים אותי פה, אני אלך. איזבל, נשארו כרטיסים למה? לסרט שאת חיה בו. סליחה! אני מנסה לנהל פה ישיבה מסודרת. דוח דוברת! לא יהיה פה מורה שידרכו לו על הכבוד! נכון! שבו. 4 הקושיות, מה אתן עושות היום? לא 4 קושיות, זה 4 קושיות, נשמע מגניב. נחמן. אנחנו כמובן. לפינה. מרי, מה את עושה? מה את משקה שם? זרעים של כיף! כיף חיים לפרצוף. טוב, אין זמן. קחו פליירים. הם מייצגים את עמדותינו לגבי דוח דוברת. זה מה שאנחנו חושבים! אני, מה אכפת לי? אני עושה ואתם נשארים פה. מלכה, אני רציתי... שבו. מלכה. במלרע. מלכה, אני חושב... אין זמן עכשיו, משה. מה אין זמן עכשיו, משה? בינתיים יש פה מנהל אחד, וזה אני. Allora, Igen, face bine n-am puțin. בסדר. אני אבחר איזה מורה שאני רוצה. אני אעשה לה הפתעה. אוקיי, בסדר. דוח דוברת יצא לפועל. איזבל, את נבחרת. איזבל, תודה, את מתבקשת להחזיר את התיק וללכת הביתה. את מפוטרת, איזבל. לא, את לא! עצת, 1, 2, 3. נחמן. טוב, לענייננו. דוח דוברת משמעו הפרטת החינוך והפיכתו לענף כלכלי חסר ערכים. ועדת דוברת הוקמה כדי לשמש כסדין המכסה את מערכת החינוך במערומיה. אנו, המורים, חוד החנית של מערכת החינוך, חייבים לצאת לא למאבק, אלא למלחמת קיום על גורלנו. אנו חייבים לעשות זאת למען עתיד ילדינו, לא סתם בשביל הכיף. כיף, את אמרת כיף. ועל כל העניינים האלה, אתה תחתום. בסדר, משה? משה נעלם! גם משה, גם חבצלת. מה קורה כאן לכולם? אני הולך להתפלל לשלמה בישיבה. חכה. חכה, אחי. קרה מקרה פה משהו לא נורמלי
הישיבה להתפלל. שלום רב, אנו מצטערים לקטוע את הערב. לשולחן המערכת התקבלה זה עתה ידיעה מרעישה. מנכ"ל קריית החינוך אורט קריית ביאליק, משה עופרת, הידוע בכינויו מושון, נעלם באופן מסתורי באמצע ישיבה סוערת. מספרי החירום מופיעים כרגע על המרקע. 100 המתקשרים הראשונים עסקו בדיסק וחולצה מתנה. כבר נמצא איתנו כתבנו לענייני מעמד האישה בישראל שנקלע בטעות למקום. יואב טוקר. יואב, היכן אתה? ערב טוב מיקי, ערב טוב יעקב. אני נמצא בעיר האורות, עיר האהבה, העיר שמזוהה ביותר בעולם עם הזמר מייק ברנט אחרי קריית חיים. העיר שמוכרת בשל מגדל אייפל, בשל שדרות השאנזליזה. העיר של האומן ז'אק בר, מזווי קורסונים, בגטים וברטים. אני נמצא בפריז, בירת צרפת. יואב, אתה לא בצרפת, אתה בצפת, לא צרפת, צפת. אוקיי, צפת. לשולחן המערכת נמסר כי משה נראה באחת מהישיבות בעיר. להזכירכם, הוא מנהל שנהדר בתפקידו. לא נהדר בתפקידו, יואב, נהדר מתפקידו. אוי. כן. יואב, אני רוצה שתכיר מישהו. זהו חברי ראש הישיבה שלוימלה. שלום, שלום. שלום? הכירו את תלמידיי! זה שלוימלה! יואו, אני שלוימלה. וזה שלוימלה! שלום, אני שלוימלה. מה באתם לחפש? באנו לחפש את משה ולהתפלל לשלומו. היי, מה שלה פה? אבל שלמה פה. היי. מתנקנק. אז אולי נתפלל? נו, ומי ישמע אותך? אלוקים. מי? זה שלמעלה, אבל זה דינמי. פעם אתה למעלה, פעם אתה למטה. אוקיי. יש לך מקום לישון? לא הכנתי משהו מאורגן. אז מה תעשה? זה בסדר, הבאתי שק שינה. שק שינה? מה? שק שינה, כמו בצבא. לא, עדים, לא מכירים. לא עשיתם צבא? זה לא מפריע לכם להתקבל לעבודה? מה זה עבודה? זה לא בשבילנו, זה מוקצה. אז איך בא הכסף? שלוימלה. זה אני? מתפלל חזק, ואז פתאום יש לנו כסף. הקהילה שלנו... אוכלים חינם. גייז. חרדים. הקהילה שלנו בארצות הברית שולחים לנו קצת כסף לקיום בסיסי. כמו שעשינו יום כיף, לתת כל התלמידים בית גבעה.
מה אתה עושה? זה בסדר, אני מרביץ פה קצת טוירה. אוקיי, בחורצ'יק, אנחנו לא מסתירים כלום. אין פה שום מוישה. לך, וכמו שאומרת הטוירה, של נעליך מעל רגליך. כי הנעליים האלה מחידות אותי. מה זה? תחליף השחורות של גוצ'י או משהו. עם פס עדין בזהב, וסוליה רכה כזאת כאילו שאתה מרחב באוויר. מה זה? זאת אשתי, לך תבדוק אם היא סיימה לבשל. סיימה לנקות. סיימה את הדוגלי. אשת חיל, מי ימצא? אני. יו? מי זה? לשכת גיוס! סליחה. יו? די כבר! אני יודע איפה הוא נמצא. מי? נמו, מי? משה. אוקיי, מה אתה רוצה תמורת המידע? $2 מיליון. אוקיי, $500,000. זה מלא כסף. 200 שקל? אבל... אוקיי, 50 שקל ואני עוד מפסיד עליך. תקשיבי לי, חתיכת צנצנת! תירגע, השגנו את המידע. אל תקשיבי לי, חתיכת צנצנת. איפה הוא? חכה, רבי, יש עניינים קצת יותר חשובים לסדר. יכול להיות שנשמעת לי קצת מצונן? כן. אז יש לי טיפ פודטה לאנשים מצוננים. אתה לוקח טיפה חומצת לימון, קורט מלח, 2 כפיות מלט, 100 עלים של זמציצית מצויה, וקמצת סודה לשתייה. וזה כבר אמור להוריד את הקטע מהשטיח. אבל מה עם הצינון שלי? קח כמולה משהו. נהדר. אני הולך לחפש את החוטף בבית המרקחת. הוא בטח הולך לקנות כמלה משהו. אין פה שום משה, לא עזרתם לי עורפו. חכה, בחורצ'יק! בוא, תניח תפילין, תלמד קצת טוירה. אז אחרי שמשה נעלם, יצאתי לחפש אותו. נחמן גרר אותי לישיבה הזאת בצפת. שם חלה תפנית. כן, תפנית. פגשתי את שלוימלה ואת שלוימלה. הרגשתי שמשהו פה מסריח, אבל חשבתי שמישהו עשה פוקי. אופס. ואז התחלתי לחשוד. אין פה שום מושן לנו, אין פה, וגם כסף לנו אין פה. אוי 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 אוי. איך בצבא אנחנו לא עושים בעבודה, אנחנו לא עובדים, זה הכיף בלהיות חרדים. ושק שנה ממש לא מכירים רק אז, תזכיר עכשיו את אלוקים פה ותקרא כמה ספרים. ההוא ששם תמיד שומר עלינו, נעשה שידוך בינך לבין ביתנו. עכשיו אתה תמצא אותו, וטובים תמיד ישנו פה. בוא יואב תחזור בתשובה. אני יכול ללכת, זה ממש מפריע. בוא עכשיו תחזור בתשובה. אוי אוי, תצטרף עכשיו אלינו, ותלמד את התורה, והכל כבר תסתדר. עכשיו כולם! אוי אוי, תצטרף עכשיו אלינו, ותלמד את התורה, והכל כבר תסתדר. אין פה שום משה, אין לנו, אין פה, וגם כסף לנו אין פה. איך בצבא אנחנו לא עושים, בעבודה, אנחנו לא עובדים, זה הכיף בלהיות חרדים. ושק שנה ממש לא מכירים רק אז, תזכיר עכשיו את אלוקים בו ותקרא כמה ספרים. ההוא ששם תמיד שומר עלינו, נעשה שידוך בינך לבין ביתנו. עכשיו אתה תמצא אותו חבר'ה, טובים תמיד יש לנו פה. בוא יואב תחזור בתשובה.
ממש מפריע. עכשיו תחזור בתשובה. אני יכול ללכת, תגידו לי אם זה ממש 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 מפריע. עכשיו תחזור בתשובה. אתה יכול ללכת למקום אחר, אבל מי אנא ג'יזוס אלוקים, אתה לא תסתדר. עכשיו תחזור בתשובה, עכשיו תחזור בתשובה, עכשיו תחזור בתשובה. תשובה? סליחה, יש פה מישהו? כן, אדוני, מה אתה צריך? טיפות אף? לא. פלסטר? גם לא. נו, אז מהר, אדוני, דבר, אין לי את כל היום. יש לכם פה ויאגרה? מה? ויאגרה. אדוני, דבר חזק, שאני אבין. ויאגרה, רבק, ויאגרה! אדוני, תירגע. אין צורך להתפרץ. תגיד לי מה אתה רוצה ודבר לאט. זה של מטה, זה של... לא עומד הבולבולון? לא. מה השם, אדוני? ליאון. ליאון. אז... לא מתפקד הפיסטוקון. לא. תשמע, זה בסדר גמור. גם לאבא שלי, בן 80, הייתה בדיוק את אותה הבעיה. אתה לוקח תרופה זאת 8 פעמים ביום, יש גם כמה תופעות לוואי, אבל לא שום דבר נורא. כמו מה? כמו מה? שלשולים, הקאות, דיכאונות הקרקעות, כאבי גב, לחץ דם גבוה, נדודי שינה, התקפי לב אני ככה כמו... חרדות פשפשים, עקיצות, אגבת, עקמת, שעלת, כלבת ומחלות מין. אבל אתה יודע מה? אני ממליצה בחום. לאבא שלי זה עשה רק טוב לפני שהוא מת. אני אחשוב על זה שנייה. קח את הזמן. אנחנו נמצאים כאן בבית המרקחת השכונתי. לאחר שיחת טלפון מצוננת ואנונימית שהתקבלה בישיבת סוכת משה, הוחלט לחפשו כאן. איתי נמצא לקוח בבית המרקחת. מה השם, אדוני? ליאון. ליאון, מה באת לקנות בבית המרקחת? ויאגרה. איכס גועל נפש, קטסטרוף, אימפוטנט! אני יכול להמליץ על קליניקאון, דיסקרטיות מובטחת. אני אפנה כרגע לגברת הזקנה שנמצאת פה לידי. גברת, מה את באת לקנות? סליחה, אני מורה בישראל, למי אתה קורא זקנה? לך, למאמה, לדודה בריז'ט, ושוב לך, תרצי. למה, בת כמה אני נראית לך? בת כמה הגברת? אני בשנות ה-20. נולדתי. ומה השם שלך, גברת? ברכה. אם כן, גברת בררה, מה באת לקנות בבית המרקחת? ציפות עיניים. עיניים שלך נראות לי סמניפיק, פנטסטיק, אקסטראורדינר. On se zep, il se dépense, je sais pas, il te pas, arrête pas, j'ai la tête udin. לא, היא בסדר, אבל הזוג שבגב הורג אותי. איפה תראי לי? אני רואה לך בעיניים. די להפשיט אותי בעיניים האלה. כן, ילדון, אפשר לעזור לך? כן, אפשר לקבל... גלעד, מה אתה צריך? מה? כן, גלעד. אוי, שלומי, אני מצטערת, פשוט העיניים האלה גומרות אותי. ילד, אתה צריך משהו או לא? כן, אפשר לקבל קצת הגנה? הגנה, יפה. חכה שנייה בבקשה. שנייה, עוד שנייה אחת, אני כבר בא. אוי, הברח! אתה רואה את זה? זה M16 אופטומט, יורה בצרורות, כוונת מכווננת ומשתיק קול. אני הייתי משתמשת בזה עוד בימי הקג"ב הזוהרים שלי, ברוסיה. ניקח את זה, ובכל זאת, אפשר הגנה?
אני הייתי בהגנה. אני צריך הגנה, אני מתכוון. הגנה? שלומי, עזוב אותה, דבר אליי. מורה היא כמו חברה. למה באת? יש לי חברה. נו? אנחנו רוצים לקיים יחסי אישות. שלומי, דבר חופשי. אנחנו רוצים לשכב. שלומי, אל תלך סחור. תגיד לי מה אתם רוצים לעשות. חברה שלי. נו? היא כזאת. מה? נו, את יודעת. זונה! לא יכולה לשמוע. אבל המורה זו מילה מהתנ"ך. זה בסדר. בסדר, גמור. תגיד לי, בחורצ'יק, אני גם יכולה להשתתף פה בסרט שאתה מצלם. זה לא סרט, זה כתבה. כתבה? על מה? על משה אפרת הוא נחטף. מי זה? משה אפרת, מנהל בית הספר, נחטף? לא מכירה. לא משנה. תגידי לי, אולי ראית פה איזה מישהו שבא לקנות תרופה לצינון? אקמול או משהו? תרופה לצינון אקמול או משהו. לפני שעתיים היה פה חייל, פה מהבסיס טירונות ממול, הוא קנה... מספיק! פקט! זה כל מה שהייתי צריך לשמוע. אהבה! לילה טוב. ילד, כן, ואתה, אני צריכה לסיים פה. אתה צריך משהו או לא? אני? כן. כולה רציתי קצת לעשות אהבה עם אישה. קצת רציתי לעשות... מה רצית? רצית לגעת באיזו נקודה, אה? שצבע השמיים בוער לי בעיניים
ידיים, ידיים, כתפיים, כתפיים, סיבוב, מוקמות! חייל, איפה היית? פעילות מבצעית, זה לא מצופה. חייל תורן, קבל אותי. המפקד, אני לא ממש יודע. חייל תורן, קבל אותי אמרתי. אבל לא לימדו אותי, המפקד. חייל תורן, קבל אותי כבר! קבלו אותו! אנחנו נמצאים בבסיס טירונות. בסיס טירונות סודי בנגב. רק 5 דקות מבאר שבע. בואו גם אתם למוזיאון חיל האוויר בחצרים, לראות את המיגים הרוסים, המיראז'ים הצרפתים ומטוסי הספיטפייר החדשים של חיל האוויר. סליחה. אם כן, אנחנו מצטרפים היום למחלקה 3, או כפי שהם מכנים את עצמם, הלוחמים. ואולי כדאי שנעבור לבנות. בנות! אמרתי, השבון גם כן נגמר, והכיסף שבא לי לא נשאר לי, לא נשאר. את העם כבר אמרתי, השבון גם כן נגמר, והכיסף... אני המפקדת שלכם לטירונות הזו, אז אני לא מצפה מכם לשום התחכמויות מותרות, מובן? לא אמרתי איך קוראים לך. קוראים לי אקה, אבל בשבילכם אני המפקדת אקה. ומה השם משפחה שלך? פרה. אקה פרה. תציגו את עצמכם חיילות. שלום, אני שיאנה. אני בעד שלום עולמי. אני חושבת שכל העמים יכולים לחיות יחדיו. גם יהודים, גם נוצרים, גם מוסלמים, וגם הטבעוני הקטן בקהל שצועק שקט, שקט. אז גם הוא. יאללה, סתימי כבר! כולה רבייה וכמה מדברת. פוצצה לי את המוח זאתי. סליחה בנות, יש לכם אולי עט? הנה, קחי, ותמיד תזכרי, ערבי טוב, זה ערבים עט. ולך, איך קוראים? אני מרי אנטואנט ז'ורז'ט קלו אסתר גומולייר. או בקיצור, לא לא ולדבה, איך קוראים? לי קוראים יהודית ואתם יכולים לקרוא לי שאתם הולכים לשקל. שמישהו יפוצץ את יהודה לשם. לפוסס את יהודה לשם. אני רואה שזה לא מביא לשום מקום. אנחנו חוזרים לבנים. חבר'ה, יש איזה רומני בקהל עם גזרה גבוהה, הליכה מצחיקה ומבטא רומני שכזה. אתם חייבים לבוא לראות. גדי יונית, מיקי יעקב, חיים יבין. נפטרה התעלומה. לסרג'יו פעית, לא טעית. פה זה מה קוראים את זה מילואים? לא, פה זה טירונות בנים. מי אנחנו לוחמים? ומה אנחנו לוחמים? ג'ים עליה, ג'ים עליה, ג'ים עליה, ג'ים. לוחמים! לוחמים! גידי, אתה חושב למה שאני חושב? כן, אבל מה זה יעזור אם נלביש אותו בטייץ? טוב, בנים, הסתדרו בשלושות! מה? מה לא טוב? אני פה, אתה עומד פה, כאן, רגע, כאן, פה, למה פה? כאן, לא, אני כאן, אתה פה, אוקיי. מה זה? טוב, פתחו לי פה חטא! מה חטא? מה חטא? מה איך עושים חטא? מה זה חטא? איפה? אני כאן? זה לא חטא, זה נו. מה, איפה? אז איפה? כאן. יאללה, כפרות, תתפקר! 1, 2... אללהו אכבר! נראה לך שעם התנהגות כזאת להשיג קפה בצבא? יאללה, כפרות, מספרי ברזל, להתפקד מחדש! 1, 2, 3, 4, 5... לא, מה קרה לך? מה קרה? מלחמה.
ביי, כפרה, בואי. אתן זוכרות שסיפרתי לכם על חבר שלי כפר? לא. שבט. לא. חמולה. לא. במחלקה פה ליד. אני והחבר שלי החלטנו להיפרד. זה היה הדדי. חברה שלי, מפקד, נפתי אותה מכל המדרגות הכלבה. הוא אמר שנשמור על קשר ושירים לי טלפון. התקשרתי אותה לכיסא והרמתי הטלפון לפרצוף. הוא ביקש שאני ארקוד לריקוד אחרן למזכרת. אתם חייבים לראות אותה רוקדת, פופי שווארמה. עוזי! יהודית, את רוצה ללכת לאכול שווארמה? לא, כמה טוב לחיות בשניים, גם כשרחוק הבית, טירונות קשה בינתיים, אבל ביחד. כמה טוב לחיות בשניים, גם כשרחוק הבית, טירונות קשה בינתיים, אבל ביחד. כך לרכך כל פגע, ולנצל כל רגע, בקושי וביגע, לתת ידיים. כך אלוהים ברא אותנו, ומנצל אותנו, שנתחלק ביחד, בסבל ובנחת, בסיר ובצלחת, שנבלה בשמנו, מכאן עד סוף ימינו, כמו שנגזר עלינו, שיבוא אז שיבוא. בכלל לא מדברת, במטבח היא מזמרת, בטלפון היא מקטרת, עם חברותיה. יש לו חושב רק בינתיים, כך אלוהים ברא אותנו, ומנצל הרצוינו, שנבלה בשמנו, מכאן עד סוף ימינו, כמו שנגזר עלינו, שיבוא אז שיבוא. בכלל לא מדברת, במטבח היא מזמרת, בטלפון היא מקטרת, עם חברותיה. גבר, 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 רואים זאת מכל עבר, אך ברגעים של שבר, הוא רץ אליה. אנחנו חוזרים אליכם עם עדכון מהשטח. כאמור, מושון נעלם. החמאס, הג'יהאד ואודטה אינם לוקחים אחריות על האירוע. מרגע הידיעה אל שולחן החדשות הגיעו מספר רב של שיחות דואגות. אמא, אכלתי, תפסיקי להתקשר, את עושה לי פדיחות. כעת נעבור לכתבנו בשטח. יואב, איפה אתה נמצא? אם כן, יונית. קרן, יואב, לא יונית, קרן. אם כן, טראומה קשה עברה על התלמידים בבית הספר, ותלמידים שונים קיבלו זאת בצורות שונות. מדורת החדשות התפרצה לי, אך אני אמשיך בדבריי. תלמידים רבים יצאו עם פנסים לחפש את משה לאור יום. תלמידות רבות יצאו עם קעריות מרק גולש, בתקווה שמשה יריח את מרק הגולש האהוב ויחזור לבית הספר. מורים רבים חסמו צמתים, שרפו צמיגים, אבל זה לא קשור למשה. תמונות רבות פוזרו ברחבי העיר, ואף סוכן לא התקשר.
תלמידה אחת פנתה ליועצת לבכות על מר גורלה. התלמידה רייש ביקשה להישאר בעילום שם. בבקשה, סיפורה של רבית. נו. באמת? טוב, אז היא אצלי, אז נדבר. כן, נדבר. כן, טוב, אוקיי. נו. כן, טוב, אז היא אצלי כרגע, אז נדבר. כן. מה? טוב, אז פעם אחת ודי. ואז אתה מנתק? ביי. הבן שלי והשטויות שלו. כן, אז איך קוראים לך? רבית. רבית? מאיזה כיתה? י"ב 3? י"ב 8? י"ב 10? י"ב 13? עכשיו אני מבינה. אל תסתכלי עליה ככה, זה מפחיד. טוב, אז מה הבעיה? אני מבינה שזה קשה שמנהל בית ספר נעלם, אבל תספרי לי, מה את חשה? תגלי לי, תאמרי לי, תשתפי אותי, תחלקי איתי, תמצמצי או משהו, רק שאני אוודא שאת חיה. טוב, תורידי את הידיים, באמת, את נראית מגוחך. עכשיו אני מבינה למה כל השכבה מרביצה לך. מה? לא, זה שלי, זה על התיק שלי. טוב, אז מה הבעיה? הוא עזב אותי. הוא לא עזב אותך, הוא עזב את כולנו דואגים לו. מי דואג לו? יש לו אהבה חדשה. זו לא אהבה חדשה, הוא יחזור במהרה, הוא אוהב אותנו. מה אותנו? מה את קשורה בכלל? כולנו חווים את אותן התחושות. מה, גם אותה חבר שלך עזב? איזה חבר? אז על מי את מדברת? על משה. איזה משה? משה אופרת. המנהל? כן. מה איתו? הוא נחטף. למי אכפת? טוב, אז מה הבעיה? תספרי לי, תגילי לי, תשתפי אותי, תחלקי איתי. תשאירי לי 10 שקלים, אני חייבת לקנות טישו. תגידי, את באמצע? אני מפריעה? בסדר. טוב, תבואי אליי לחדר כשאת מסיימת, טוב? בסדר. ביי. הוא היה בן 45. משה? שמואל. מי זה שמואל? החבר. של מי? לא שלי. אז איך הוא נקלע אלינו לשיחה? שמואל היה החבר שלי. איזה קטע! גם לבעלי קוראים שמואל. טוב, אבל מה איתך? הוא עזב. כן. ומה הוא אמר? זה לא אני, זו היא. מי? אשתו. מלוכלכת. ספרי לי על זה. די, הנה, קחי טישו, די. נו, די, כבר תרגי. טוב, קחי, תשתי. לרוויה. תודה. רבית? מה? רבית? מה? רבית? מה? נו, באמת, עכשיו את צמאה. לא. אז רבית! את עדיין פה? טוב, אז אני בחדר המורים, בסדר? בסדר. ביי. אין לך מה לבכות, רבית. כן, רביתי. לא, רבית, תקשיבי. גם אותי, בעלי עזב לטובת איזו תלמידה בת 17. די, תספרי לי, תשתפי אותי, תגלי לי, תאמרי לי. תחזרי לי את 10 שקלים מקודם? קשה לי. את חושבת שזה קל לי לשמוע את הצרות שלכם כל הזמן? אולי גם לי יש צרות. אולי גם אותי לא אוהבים? ולא אוהבים. אתם עדיין! טוב, תקשיבי. ראיתי פה מישהו חתיך הזה. אל תחכי לי, אני הולכת... לחלק ציונים! מדליק! הנה גיזי! ביי! אני לא סובלת אותו. טוב, אז איפה היינו? שמואל. מי? בעלך. מי? זה שאת ישנה איתו בלילה. שמואל, מה איתו? אולי הבעיה בך ולא בו? לא, אני לא חושבת שיש מצב כזה. ממש. טוב. אני אתקשר לשמואל שיבוא לקחת אותי. אני אתקשר לבעלי. שמואל!
ממתינה. בוא לקחת אותי. אתה עובר להמתינה? טוב, אני אמתין. שמואל, נו, כמה זמן ממתינה? טוב, איפה אתה? עובדת מאוחר. שוב. טוב, אני רציתי שתבוא לקחת אותי, אבל זה בסדר, אני אחזור כבר בטרמפים. כן, יחטפו אותי, יהרגו אותי, יאנסו אותי, אבל אל תדאג, אני אשתדל ליהנות. ביי. שוב אשתך? מגעילה. יופי, יופי. זקנה, מכוערת. תעזוב אותה. כל הכבוד, כל הכבוד, אני גאה בך. כל הכבוד. מה שיפה. הלו? מה שמואל, החלטת לבוא לקחת אותי? מה? הוא עזב אותי! מילים יפות, מילים יפות ללא הכיסוי, מילים יפות, מילים יפות ללא הכיסוי. שוב אמרת חום עולה, אני לא אשתנה, שובי וואו, אותו סיפור ישן, תופס אותי כל פעם, הוא התקשר אליי, דיבר אליי, מילים יפות ללא כיסוי. מילים יפות, מילים יפות ללא הכיסוי, מילים יפות, מילים יפות ללא הכיסוי. שוב אמרת חום עולה, אני לא אשנה, אותו סיפור ישן, תופס אותי כל פעם, הוא התקשר אליי, דיבר אליי, מילים יפות ללא כיסוי, אמרו לי להיזהר, אף פעם לא למהר, אך כל מפגש נרגש, נפלתי מחדש, שמעתי בחיי, יותר מדי, מילים יפות ללא כיסוי. מה אם הוא בחור הגון? זה מכפיל את הסיכון, מה אם יש לו כסף רב? לא תעובר בשעה, שמעתי דיבורים של כל מיני גברים, לכל אחד סיפור, עם 9 בחיבור. הפעם אמרתי די, זה לא כדאי, מילים יפות ללא כיסוי. מה אם הוא רומנטיקן? שיהיה רומנטי שם, מה אם יש לו לב זהב? שהוא אצל הוריו. שוב אמרת חום עולה, אני לא אשנה, אותו סיפור ישן, תופס אותי כל פעם, הוא התקשר אליי, דיבר אליי, מילים יפות ללא כיסוי, והבטחות ללא גיבוי. הסוף תמיד חסר סיכוי. סליחה. קצ'קס, אכזבתם אותי. לא, פגעתם בי. בעצם גם וגם. ולא פגעו בי כך מאז שהגבר האחרון זרק אותי. כיתה ד' 7 דקות בגן עדן.
אתם יודעים מה זה לשחק הבנים על הבנות ואף בן לא על שולמית? ציפיתי מכם להתנהגות בוגרת. אני זו שהצעתי לשאר הצוות לצ'פר אתכם. הרי בזכות מי אתם חושבים שקיבלתם את מדבקות הסמיילי המדליקות עם כיתוב של שיהיה לכולנו טיול מהנה? בזכות מי? בזכותי. ובסוף מה אני מקבלת בתמורה? מה? המורה ציפורה דאגה לכם לג'ריקנים לטיול. בסוף כוחות משטרה מצאו אותה קשורה לאגזוז של האוטובוס צורחת אני מתפטרת! ולמורה רוחמה? כלום. ועוד היא לא סובלת אתכם. חבר'ס, אני בעדכם פה. ואני לא כועסת על זה שהורדתם את השלט שדה מוקשים ואמרתם לי זה בסדר שולמית, את יכולה ללכת לשם לעשות פיפי. ואני גם לא כועסת על זה שאמרתם שהמדריך אמר שחובה לעבור דרך הגדר ולא ציינתם את המילה חשמלית. אבל על כל מה שעשיתם, ובעיקר על הבריחה לטיילת, אתם תענשו. אתם תענשו וזה יירשם בתיק האישי שלכם, שילך איתכם לצבא, לאוניברסיטה, ואחרי כן גם לעבודה. כן, בטח? דורורית, תמשיכי, אני לא יכולה יותר. דורורית, תמשיכי, אני לא יכולה... דורורית? לא משנה. כעונש, אתם תצפו עכשיו בהופעה של צוות הבידור של המלון? איך אומרים הצעירים? הם טבעי, היי. אני מזכירה לכם, לא להשתולל ולא להתפרע. בבקשה. יואב, כאן שולמית, מצאתי את משה. רות עבור. זה לא רות, זאת שולמית. שולמית עבור. היכן אתה? אני עושה ציורי גוף בניצנים. אוקיי, תגיע לכאן, הכי מהר שאתה יכול. שולמית? שנייה, יואב! מה אתה עושה כאן? חשבתי שאתה עושה ציורי גוף בניצנים. בניצנים של השוודיות. הנה, סימונה, תודה רבה, יש לימבו בבריכה, תלכו לעזור, אני אשאר פה. לא יאמן! C'est pas possible! אנחנו חוזרים לשידור. ערב טוב לצופים, ערב טוב שרי רז. חשבתי שיהיה קשה לעשות משהו נורמלי עם השיער הזה שלך, אבל מסתבר שיותר קשה למצוא את משה. אם כן, לא להאמין. לא בבית ספר, לא בבית מרקחת, לא בבסיס טירונות, לא בישיבה בצפת, ואפילו לא בבניין 500. אם כן, תראו מי מפסס זה בחצאית הוואי מגוחכת. משה... רקדנית! קראת לי. משה, איפה היית בימים האחרונים? יום ראשון, 8:30, אירובי ברקה. 11:30 תחרויות לילדים, ובערב הופעה. ואחר כך? אחר כך בינגו. ילדים, אתם אוהבים בינגו? כן!
B-I-N-G-O and bingo was his name. Oh. יואב, זה לא משה שאני מכירה. תסתכל. משה, אתה זוכר אותי? זו אני, שולמית מבית ספר. שולמית מבית ספר נשמע לי מוכר. שולמית היפה. שולמית היפה אני לא מכיר. איזה קטע, כולם פה עם נוקיה. הלו. כן. את בטיילת? נו, ואיך המחירים? אוי, שימי לי בצד, כן. צבע. ירוק זית. מידה? 36, 48. כן. טוב, אני כבר מגיעה. ביי. טוב, אני חייבת ללכת. הצו קורא לי. איזה צו? צו האופנה. מה הקשר שלה לאופנה? היא נראית כמו צו. איפה היית בזמן האחרון? חשבתי להפריס קצת, אני אגיד לך. ניסיתי להיות גם מלצר מזמר בים המלח, אבל לא הלך לי. אנחנו חשבנו שנחטפת. נחטפתי? למה? דיברנו עם החוטף. או, יאשר והמעשה קונדס שלו. אז אתה בסדר? עכשיו אני בסדר. ראיתי פה את ממוצע הציונים בבית ספר באילת, נרגעתי. מה, כולכם באתם פה בגללי? חשבתי להבריס קצת מבית ספר, לתפוס קצת. שוודיות. שמש. אתה חיקוי אתה, אני המשה האמיתי. תראה איזה מצחיק זה, אני משה אמיתי, על מה הוא מדבר? אני המשה האמיתי, אני גולש! אתה עוד שורבה, אני... גולש... בסדר, אתה יודע מה? אם אתה משה אמיתי, אני אתן לך את הכבוד ואני ארד מהבמה, תודה רבה. נחזור ל"ח, הצלחה בהמשך הדרך, התגשמות כל הציפיות. שלום לכולם. המפגש הראשון באמצע חודש ספטמבר באילת. מנכ"ל קריית החינוך אורט קריית ביאליק, מר משה אופרת, נמצא בריב השלם כאשר הוא לבוש בחצאית הוואי ומסביבו רקדניות. את השידור המיוחד הזה מאולפן חדשות ערוץ 2 ליווה כתבנו לענייני מעמד האישה בישראל. תודה יואב. תודה רינה. קרן יואב, לא רינה, קרן. מיד אחרינו פסטיבל מספרי סיפורים עם קטעי וידאו נדירים של מחזור ל"ח. אני אחזור לעסוק בחדשות רציניות. אתם מחזור ל"ח עומדים לפני גיוס, תשמרו על עצמכם, בהצלחה. שנים עברנו יחד, עכשיו אצלנו הרגשה של פחד, אין מילים שאפשר פה להוסיף עוד, ואנחנו פה ביחד נעמוד. התיכון זה כבר עבר, התיכון
משהו לא נורמלי, כמו שנעלם באמצע הישיבה. הכל היה טוב, הוא כזה פורמלי, אנחנו נמצא להחידה את התשובה. הוא הלך לישיבה